לאט לאט, יובל, לאט לאט, הכל בסדר. תתחיל ברגל שמאל. יפה מאוד, כל הכבוד, יובלי. כל הכבוד, אתה עושה את זה נהדר. כל הכבוד. אמרתי לך שאתה יכול. יובל, חכה רגע, נעשה הפתעה להורים שלך. אתה נהדר. דפנה? היי. מה אתם עושים? אנחנו מצלמים. מצלמים? ברור. מה אתם מצלמים? אנחנו מצלמים פה את האזור, את הסרט. סרט? אה, באמת? על מה הסרט? על מה הסרט? סרט על צואה. על צואה. צואה. זה בפריים, זה בפריים. הצואה בפריים. שזה דבר אוקיי, יובל, בשבע אתה צריך לקבל תרופות. זה כיף לעשות הרבה צואה, זה כיף. יופי, מצוין, מצוין. יאן. בואו, חכה, חכה שנייה, שתלך. יאללה, בואו, עשה, עשה. מי שרוצה לחתום על עצמה נגד מוקשים, שיבוא לכאן. בישראל יש מוקשים מסוכנים, בואו לחתום על עצמה לפני מוקשים. מי שרוצה שיבנו את המוקשים, שיבוא לחתום כאן על עצמה. אמרתי לך, אני התקשרתי לחבר כנסת, אז זה הבעיה שהוא לא ענה לי. זה מצחיק, אתה זה חבר כנסת, למה שהוא ענה לך? לא אכפת לי, אני הולך להמשיך להתקשר אליו עד שהוא ענה. ואם הוא ענה לך, אז מה תגיד לו? אני אשאל אותו, מה צריך לעשות כדי לחוקק חוק? איזה חוק? חוק לפינוי מוקשים, אמרתי לך כבר, די. אתה יודע מה זה לחוקק חוק? זה לוקח איזה, לא יודע, 20,000 דיונים או משהו כזה, המורה לאזרחות חפרה לנו על זה שעות, זה לא משהו פשוט לחוקק חוק. מה, אז מה, זאת התוכנית שלי. יובל, למה אתה עושה את כל זה אם זה לא יחזיר לך את הרגל? אני חייב. כי אף אחד אחר לא יעשה את זה. חוץ ממך, שאתה עוזר לי. מה קרה? מה קרה? אתם לא מאמינים, התקשר אליי החבר הכנסת הזה שהיה פה. צריך לקראת? כן. הוא הזמין אותי לדבר ביום שני בכנסת, בוועדה כזאת שמתכנסת. על מה? הוא רוצה שאני אדבר על הפציעה שלי וכל מיני דברים שאני אמרתי לו שהוא היה פה. מאמינה? בן שלנו מוזמן לדבר בכנסת? יובלי, אין עליך. הוא אמר שיש לי סיכוי להשפיע עליהם, ואולי אחר כך הם יחוקקו חוק. איזה יופי, תראה לאן הגעת עם כל הרעיונות שלך. כל הכבוד לך. אני חייב להתכונן. רגע, צריך לרשום לך טוב טוב את כל מה שאתה הולך להגיד, שזה יהיה מסודר. אתה רוצה שאני אעזור לך לכתוב את הנאום? לא. אני רוצה לדבר מהלב. זאת ה... פרוטזה שלי. אני עברתי הרבה טיפולים ותהליך שיקום מאוד ארוך כדי להצליח ללכת עם הפרוטזה. וזה לא היה קל, במיוחד הצעד הראשון. בהתחלה שאלתי את עצמי, מה יהיה? אני אלך? אני אצלה? שאלתי את עצמי הרבה, למה זה קרה דווקא לי? אבל אני לא כועס. אמא שלי אומרת שאף אחד אחר לא היה מצליח להתמודד עם זה כמוני. כאילו אלוהים ידע במי לפגוע. ובגלל זה אני פה בכנסת, כדי שאולי הפציעה שלי, שהתחילה ברגל שמאל, לא תהיה סתם. תודה.